אתם תמיד מבקשים ממני שאני אקליד, למרות שרוב ההקלטות שלי די דומות, אבל אני מקווה שיש פה ושם שינויים. אז יופי לנו, תודה שהגעתם, ואני מקווה שיהיה טוב בארץ, ואני מתפללת, וכמו שאני אומרת לכם, אני אגיע לארץ באמצע אוקטובר, אחרי החגים, אחרי יום כיפור, ואני אביא לכם את השלום, אני מקווה. עוד לפני כן, אני מאוד מקווה, מתפללת, מתפללת. טוב חבר'ה, אז בואו נביא את השי, כוח החיים, נכניס לנו לגוף, אוקיי? מאימא האדמה ושאיפה, מאב השמיים ונשיפה, איזה כיף. שאיפה תמיד דרך האף, נשיפה מאיפה שכיף לכם, האף או בפה, כן, מתרגישו נהדר. תודה עם האדמה, תודה אב השמיים, ויופי לנו שיש לנו אתכם מקיפים אותנו, זה נהדר, נהדר, נהדר. ואני תמיד מספר לכם גם על המרידיאנים, הצ'י עובר בתוך מרידיאנים בגוף שלנו, שזה כמו ורידים ועורקים, והמרידיאנים של הלב עוברים מפה, עד הזרת. ולכן אתם, את סיפרתי שבנתניה היא עושה מסאז' פה, כן? כי פה עוברים המרידיאנים של הלב, של הריאות, וגם הלב זה גם בצד השני, כן? ועד הזרת, תכף נעשה מסאז'ים בכל האצבעות. הריאות, המרידיאנים של הריאות מתחילות מכאן, מכן הכתף, וגם כן עוברות כאן עד האגודלים שלנו, בצד הזה ובצד הזה. ומעטף את הלב, המרידיאנים שלנו מגיעים אל העמוד שלנו, אז גם פה נעשה תכף מסאז'. והמעיים שלנו יש לנו מעי דק ומעי גס, ומעי הדק, המרידיאנים שלנו מגיעים אל הקמיצה, ומעי הגס אל האצבע, וגם כן בצד השני. אז בואו נעשה מסאז' טוב לכל אצבע, ושנגיע לסוף כל אצבע, אני תמיד אומרת לכם, תזרקו החוצה, מה שלא נחוץ לכם חבר'ה, יש לכם מחשבות לא טובות, רגשות לא טובים, תזרקו החוצה. תתמקדו בטוב שיש לכם. שימו חיוך על הפנים. Okay. ואם האדמה לוקחת את כל מה שאנחנו זורקים לה, והיא תגדל לנו מזה פרחים, שיהיה לנו טוב. כן, כן, כן. יופי לנו. וכרגיל, אני גם מספרת לכם, שיש לנו, פה יש לנו את הכבד שלנו בצד ימין, והמרידיאנים של הכבד מגיעים אל הימין של הברכיים שלנו, וכיס המרה שזה ליד הכבד גם בצד ימין, המרידיאנים של כיס המרה מגיעים אל היאנג של הברכיים. ואנחנו תמיד מתחילים בסיבובי כתף. אפשר כל כתף לחוד, קדימה, אחורה, איך שטוב לכם, או כמו שאני אוהבת, קודם כל לשים, לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה, לא ריד, לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה, לא ריד. ועכשיו תעשו סיבובי כתפיים, אחורה, תפגישו את השכמות שלכם, מתנשקות. אני בזמן שאני עושה את זה, אני גם מלטפת לי את הברכיים. אז לא רק השכמות שלי נהנות, גם הברכיים שלי נהנות ממני, כן, איזה כיף. יופי לנו, גם הצד השני, כן. מסאז' עם הצד השני, יופי לנו. וכרגיל אני מספרת לכם שהרבה אנשים יש להם כאבים בגב התחתון, ולכן אני עושה תמיד מסאז' פה, מתחת לברך. למה מתחת לברך? כי פה עוברים המרידיאנים של הגב התחתון, וזה ממש עוזר שלא יכאב לכם בגב התחתון. וגם פה, וכנסו לרגל, תעשו כאן מסאז' קל עם האצבע והאגודל, וגם זה יעזור לכם שלא יכאב לכם בגב התחתון. וספרו לי, אני תמיד שמחה לקבל מכם, תכתבו לי בוואטסאפ פרטי שלכם, אנחנו עוברים לרגל השנייה, ותספרו לכם, זה עזר לי, זה לא עוזר לי, לא משנה, אני רוצה לשמוע. כמה שאני יודעת יותר, אני גם לומדת מכם. יופי לנו. ועכשיו בואו נמתח את הידיים קדימה,
למעלה, הצידה. איזה כיף. ועכשיו גם תורידו את הידיים למטה. אז אני הולכת לעבר היד אחת, והראש שלי הולך לכיוון היד, ואני מרגישה את המתיחה כאן, פה, הצוואר שלי. אני מקווה שאתם אוהבים את זה. הצד השני גם כן. תורידו, איזה יופי, מתיחה טובה גם. נהדר, תעשו את זה עוד פעם אחת, לאט לאט. שיהיה לנו מתיחה טובה בצוואר. ובצד השני, לא כולנו. ואתם יודעים שאני גם עושה את התפקיד הזה יותר חדש, בהודיה להיות בהודיה, אני עושה צד אחד, ושוב פעם מתיחה של הצוואר שלי, ולצד השני עוד מתיחה טובה לצוואר, ונעשה את זה שוב, שאיפה ונשיפה. יופי לנו. ועכשיו בואו נעשה את צוואר העגור. צוואר העגור זה תרגיל טוב לגב העליון. אבל לפני כן, בואו קודם נעשה סיבוב קטן, חצי סיבוב של הראש, לאט לאט, בצורה של חיוך, כן? ומי שיכול שיעשה סיבוב שלם. כל הראש, לאט לאט, אם כואב לכם, אם קשה לכם, תפחית את הסיבוב שיהיה קטן יותר, סיבוב ממש טוב, וכמעט כל המתרגלים שאני מכירה עושים בתרגיל. ועכשיו שהראש שלנו גם מוכן, עושים למשיכות, מתיחות טובות, לצוואר והכל, נעשה עכשיו את צוואר העגור. אז תשבו ישר, לא להישען אחורה, אצבע על הסנטר, אחורה, למעלה, קדימה. דימה, למעלה. אפשר להוריד את האצבע, אם אתם יכולים לעשות את זה בלי האצבע. כן, סיבוב יפה. והגב העליון שלכם טיפונת מתכופף, נכון? ואם אתם רוצים קצת יותר, אתם יכולים לרדת קצת יותר למטה, עד הברכיים שלכם. רק אם אתם רוצים ויכולים. כן. לאט לאט. ואני תמיד כשאני מתרגלת אתכם, אני כבר מתחממת ומתפשטת, כן. טוב, ועכשיו אני עולה למעלה, אעשה את הסיבוב האחר, עולה בחזרה למעלה. יופי לנו. נהדר. ועכשיו בואו נעשה קצת מתיחות של הזרוע, ככה, ככה, והפוך, מתיחה טובה, זרוע שנייה ככה. ככה וכך. יופי. עכשיו עוד מתיחה טובה, וגם האגן שלנו עולה מצד אחד, מצד השני, וגם הראש שלי הולך לצד הזה, רואים? מביאה את הראש ככה וככה. זה גם כן תרגיל די חדש שאני עושה לאחרונה, כן? שזה יופי לצוואר שלנו שוב. וכמובן כרגיל אני שולחת יד הצידה מותחת במפה. בצד השני, מתחת למפה. רגע. כן. איזה כיף. שולחת המרידיאנים של הלב למפה. מרידיאנים של הריאות למפה. מרידיאנים של מעטפת הלב למפה. מרידיאנים של המעיים למפה. יופי לנו. נכניס את הבטן פנימה. תעשו סיבובים כאלה, טובים, זה טוב לגב התחתון, וכמובן לגב התחתון נעשה יותר בעמידה. אפשר לעשות גם לתרגיל הזה, לכל הגב שלנו יושבת קצת ככה באלכסון, מי שיכול, ואני מתכופפת למטה עם גב ישר בהתחלה, ואז אני מרפה את הגב, מרפה את הכתפיים, מרפה את הראש, ועובדת פעם ברצפה. אז אפשר לעשות לביז גם בישיבה, ואז עולים לאט לאט למעלה, חוליה, חוליה, חוליה. נהדר. אוקיי, ועכשיו נעשה את התרגיל של הברכיים, שזה גם תרגיל די חדש יחסי. נרים הברך, ברך שנייה. אפשר לעשות את זה שוב, ככה, וככה. ואפשר גם לעשות סיבובי ברכיים, כן.
עושה את זה 3 פעמים בכל צד. יופי לנו. אז גם כן תרגיל די חדש יחסית, שאני עושה את זה רק לאחרונה, אז יש לנו מדי פעם שינויים קלים. כן, יופי לנו. ועכשיו נעבור לכפות הרגליים. כן, יופי. אז אני מותחת את הברך, כן, מרגישה את המתיחה כאן בירך שלי, מרימה את כל רגל מי שיכול, כן, כמו התינוק החמוד שלנו. עושה את המסאז' קל בשוק, תופסת את הבעונות, עושה עם האגרוף השני, אני עושה לי מסאז' את כל כף הרגל מלמטה ולמעלה, ותמיד אני מסבירה לכם, זה לא רק כף הרגל, אנחנו עושים מסאז' לכל הגוף שלנו, כן, הנה זה הגוף שלנו, פה זה הראש, הצוואר, הריאות, הבטן עם הכליות והעין, הישבן שלנו, פה זה עמוד השדרה שלנו, פה זה האגן שלנו. וכאן זה הבון הגדולה, זה המוח שלנו, חבר'ה. זה טוב לעשות מסאז' למוח שלנו, כי זה ממש משפר את הזיכרון שלנו, אנחנו זקוקים בכך. כולם זקוקים לכך, זה טוב, טוב, טוב. וכרגיל אני עושה גם את התרגיל הזה בין שתי הבעונות הגדולות, אני גם עושה כאן מסאז' קל, זה טוב נגד צרבת, כן? ואני גם לא צריכה את זה, אבל אני עדיין עושה את זה כדי שלא אצטרך יותר, כן? וגם עוברת לצד השני, ככה, וגם רק למי שיש צרבת. ותכף אני אוריד את הרגליים, אני אראה לכם איך שאני עושה את זה גם בידיים. אבל תסיימו עם כמה טפיחות קלות, למי שיש זמן, 60 עד 100. ועכשיו, לפני שנעבור לרגל השנייה, אני מראה לכם מה לעשות עם כף היד פה. אתם צובטים את האגודל ואת האצבע, כי זה טוב נגד הצרבת שלנו. מי שיש צרבת, תרגיל טוב. יופי לנו, מקווה שלא תצטרכו את זה, אבל כדאי לעשות את זה שלא יהיה. ושנעבור לרגל השנייה, ונעשה את אותו דבר, מתיחה טובה, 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 לירך שלנו, הנה התינוק החמוד שלנו, נעשה שקל בשול, ואני מסיימת, ומחים נחי כפיים, תודה לכם רגליים, כמו שאתם רואים כאן, תודה רבה לכם. ותרגיל, אחרי שאני עושה את כפות הרגליים, אני מגיעה אל הציפורניים שלי. קודם כל, אני עושה מסאז' קל עם האגודל, מתחת לכל ציפורן, רק עד המפרט הראשון של כל אצבע, כי אומרים שזה טוב נגד כאבי שיניים. אני מקווה שכבר אין לכם כאבי שיניים, כן. מתחת לכל ציפורן. ובזכות ברכה, שלימדה אותנו גם לעשות מסאז' גם בציפורניים עצמם, שהיא אומרת שזה טוב לשיער שלנו, שיהיה לנו שיער טוב ושפחות ינשור, מקווה מאוד מאוד. ופנינה נעלמה לנו, אבל גם פנינה עשה לנו פעם שעברה, שכחתי להראות לכם שהיא הרגל כאן למעלה, כן, תשימו את האצבעות, אם יש לכם, אין לכם גרביים או נעליים, אם אתם יכולים את האצבעות בין הבעונות, וגם לעשות את התרגיל הזה, כן, שלא תמיד אפשר, אבל כדאי, נכון? כן, זה טוב בשביל היציבות שלנו. נהדר, שלום פנינה, כן. ועכשיו, לפני שאנחנו עומדים, אני שמה כרגיל את ההרים שלנו, הגבעות שלנו, בתוך העמקים, כן. ככה, ומגיעה אל הלב, נותנת אהבה, מקבלת אהבה, תרגיל נחמד. יופי לנו. תגידי לי אם לא שכחתי שום דבר, ואני עומדת עכשיו ונמשיך בעמידה. אוקיי? אז רק מי שיכול כמובן.
אבל אני צריכה לשים אותי עכשיו בגדול, כדי שאני אוכל לראות את עצמי. רק שנייה. יופי. אוקיי. אתם עומדים בביסוק קטן ברוחב הכתפיים, כן? הברכיים קצת פופות, הישבן יושב כאילו על כיסא גבוה של צ'ין, כן? הכתפיים רפויות, הקודקוד לשמיים, הסנטר קצת פנימה, ואחיך הלשון על החיך העליון. ואנו מסובבים את האגן מצד לצד, וטופחים עם הזרועות שלנו על הדנטלין התחתון, שזה מתחת לטבור. פה הדנטלין התחתון זה האוצר או המחסן של הצ'י הפיזי שלנו. מאוד טוב, מאוד בריא לעשות את זה. כן. כל הצ'י שלנו, צריכים שלנו המון המון שיר. אנחנו נותנים אחד לשני, מקבלים מהעולם, תמיד טוב לתת ולקבל את המידה. ופה זה הדנטין האמצעי, ופה אנחנו נותנים אהבה, מקבלים אהבה, ומבלי לצפות, דבר טוב. ופה זה הדנטין העליון, שזה התובנה שלנו, המודעות שלנו. ועכשיו כשאנחנו טופחים גם על הגב האחורי, טופחים על הכליות, כרגיל אני מראה לכם את הכליות שלי, במקרה ואתם לא יודעים, אז יש לנו פה מתחת לצלעות, וזה המעיים שלנו, הכליות שלנו, לא המעיים שלנו, אפשר לעשות מסע של טפוח, ובין הכליות כאן באמצע זה המינג מן. מין מן זה האיבר שמביא לנו את הצ'י המולד, שנולדנו מההורים שלנו. איבר חשוב מאוד גם כן. אף אחד לא מכיר אותו, נכון? אז זה טוב לדעת. ועכשיו נדפוק קצת על הדנטיין האמצעי, ליצן קטן נחמד, רוקד עם כל אחד, ליצן קטן שלי. אולי תרקוד איתי, אולי, אולי, אולי תרקוד איתי. יופי לך. ועכשיו תרימו את העקב כדי להגיע אל הכתפיים, אפילו מעבר לכתפיים, לגב העליון. ופה יש הרבה מתח, ולכן אנחנו טופחים על הכתפיים, כדי להוריד את המתח שלנו. מתח יכול להביא למחלות, אבל זה מה שאנחנו לא רוצים. כרגיל אני מזהירה במקרה במישהי מכן בהיריון, אז את עשית זאת, עשית זה מעט מאוד, כי אנחנו לא רוצים שהעובר שלך יבול. ולכל האחרים זה טוב, אנחנו מורידים את המתח. לא עכשיו ננטר כרגיל, אנחנו מנטרים, אפשר לשבת את הכתבים על הרצפה, כן, כן, ולנער את האצבעות שלנו, כן, ולמעלה, תרגישו פה מלחד למעלה, מרגישים את הצ'י שזורם, נכון? אני רוצה שתרגישו את הצ'י שזורם, נהדר, נהדר, תודה, תודה, תודה לצ'י שקיבלנו מהיקום שלנו, איזה כיף. איזה קשר זורם לנו בכל הגוף. נדע, הביא לנו את כוח החיים, חבר'ה. כוח החיים זה פנטסטי. יופי, וכרגיל אני, לפעמים אני נחה לי בין תרגיל לתרגיל, עוברת מרגל לרגל, עושה שמיניות עם הידיים, נחה לי קצת. זה יופי, יופי, יופי. עוד תרגיל קטן שלא עשיתי הרבה זמן, שאני לא עושה כמעט אף פעם. אני מרימה ידיים אחורה, מרימה ראש. זה לא תרגיל כל כך קל להרבה אנשים,
אם אתם יכולים גם להתפתח, להרים ידיים למטה. נעשה את זה רק פעם אחת, מדי פעם, מדי לחוק פה. אוקיי, יופי. ושוב אני צריכה לנוח קצת, לעבור מצד לצד ולנוח. ועכשיו כרגיל, עשינו צוואר העליון, שזה טוב לגב העליון. עכשיו נעשה את התרגיל לגב התחתון, שאני לא אוהבת לשכוח. שם את היד על הישבן, יד. על הגן התחתון, מכניסה את הזמר המצב. תקפלו את הברכיים ויוצא לנו הריקוד היפה של הגן. תגיד נהדה אגב תחתון, לא יכאב לכם יותר מכפה. אוקיי? אפשר גם צד השני מי שיכול, או קדימה כמו שאני אוהבת לעשות. קדימה, הצידה, אחורה לצד השני, ממש סיפור של האגן, נדבר, ותשתדלו לא להזיז את הטורסו שלכם לפעמים, ולא להזיז את הראש, רק האגן מסתובב. נכון, תרגיל טוב? אני מאוד אוהב מי שרוצה גם צד השני, אפשר. העיקר לעשות פנימה והחוצה, זה הכי חשוב. ואתם זוכרים שלגב התחתון יש לנו שלושה תרגילים, כן? אחד עשינו פה מתחת לברך, אחד כאן בקרסול, ועכשיו את התרגיל הזה. יופי, לאט. והתחלנו כמובן עם צוואר הגוף, שזה טוב לגב העליון. ותכף נגיע גם לגב האמצעי. ולפני כן, אנחנו עושים את העץ שברוח. אנחנו עץ ברוח, חבר'ה, מתנערים ברוח. או כלבלב קטן שיוצא מהמים, כן. כן, ומתנער, כל הגוף שלנו מתנער, זה כיף. נכון, הרגשה טובה? יופי, יופי. אני מאוד אוהבת פרי לזה. ועכשיו גם נעשה את הידיים על הפלדות, עשו סיבורים כאלה, טובים. אפשר לשים גם ידיים על המותניים, אבל אומרים שישים ידיים על הכליות, זה פחות מכאיב בגב התחתון. ומי שרוצה ידיים על המותניים, לעשות את השמיניות שאני אוהבת לעשות. השמיניות האלה, יותר טוב משתם סיבובים, מי שיכול, ואני מזכירה לכם איך זה שזה שמיניות, כי אני תמיד מספרת לכם, תחשבו שיש לכם זנב ארוך, שמגיע עד הרצפה, ועושה שני סיבובים, מצייר שני עיגולים סביב שתי כפות הרגליים שלכם, כן? ואז עולה לברכיים, עולה למותניים, עולה לכתפיים, ואז מחליט כיוון, כן? ויורד למטה. נכון, כן? יופי. ממש מתיחה טובה לגוף, אני נורא נהנה. יופי, שוב תנוחו, תעברו מצד לצד, תנוחו. רק שנייה. ועכשיו בואו נעשה את התרגיל לגב העליון. יש לנו שני תרגילים לגב העליון. תרימו את המרפקים, תכופפו את הגב ותתנו למרפקים להתנשק. ונשפה. תתיישרו, תתנו לשכמות שלכם להתנשק בשאיפה. משאיפה קדימה, שאיפה אחורה. נשיקה למרפקים, נשיקה לשכמות שלנו. היא נהדה. וכרגיל אני מראה לכם אותו גם מהצד, שתראו שאני מנסה, כשאני מתכופפת קדימה, אני מנסה להכניס גם את הזנב שלי פנימה. ואז הגב שלי יותר מתעגל. שאיפה ונשיפה. שאיפה ונשיפה. אני תמיד מספר לכם שהתרגיל הזה מצוין, משום שלפחות 60% מהריאות שלנו מתמלאות בחמצן, במקום רק 30%, כל תרגיל אחר, רק 30% מהריאות מתמלאות בחמצן. והסיבה היא בזכות המרפקים שמרימים
מותחים את הצלעות שלנו, את הריאות שלנו, לכן, וגם הזווית של הריאות גם כן טובה, מתמלא ב-60% של הריאות לפחות בחמצן, ואז החמצן מתפזר בכל הגוף, במיוחד למוח שלנו, שזקוק להמון המון חמצן. יופי. עכשיו תרגיל שני לגב שלנו. קודם כל, אני תמיד מתחילה במתיחה של הידיים שוב, ועוד פעם הצידה, הצד השני, ואז הרפייה. מרפים את הידיים, מרפים את הראש, את הכתפיים, ומי שיכול לרדת למטה, כמה שאתם יכולים עד הרצפה, ולמי שיש לחץ דם גבוה, שירדו רק אדמות פנים. אז זה טוב לרדת עד הרצפה, אם אתם יכולים. ברכיים שלכם כאן פתוחות, ותרגישו את הדם זורם לכם בראש, לא אתם מרגישים לרצפה, תהיו צד, צד אחד, מתיחה טובה, לאט, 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 צד השני, מתיחה טובה גם, יופי לנו. עכשיו שימו יד אחורה ותתרוממו, חוגיה, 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 חוגיה. יופי לנו. אז עשינו את כל התרגילים לכל הגב שלנו. גב עליון, גב תחתון, עכשיו עשינו את הגב האמצעי. איזה כיף. יופי לנו. בואו נעשה עכשיו שאיפה ונשיפה. שאיפה תמיד קדימה לעבר הבעונות, נשיפה לעבר שאיפה דרך אף, נשיפה איך שאתם רוצים. עכשיו תפתחו גם את הידיים צידה, שאיפה ונשיפה. שאיפה ונשיפה. ועכשיו בואו ניקח את הידיים ונעביר כדור. מיד אחד היד השנייה, והגן הולך הצידה. עכשיו צד שני, וקוראים לזה ריקוד הקשת בעיניים. או רעמת האריה, ואצלנו בקבוצה רעמת הניה שלנו, זכרונה לברכה. היא אולי רוקדת שם כמו הקשת בעיניים, ומסתכלת עלינו מלמעלה. דאגת אלייך, אמא שלנו. אתם יכולים לנוח, לפעמים, לתרגיל לתרגיל, לעבור מצד לצד, לעשות שמונה ומעבר. עכשיו בואו נרפא עם האדמה, נקבל עם האדמה שין, נעלה למעלה, והנה אבא שמיים נותן לנו שין, ואנחנו בני אדם פה באמצע, קוראים לזה שלושת האוצרות שיש לנו. נולדנו עם שלושה אוצרות, חבר'ה, אנחנו אנשים עשירים. אמא האדמה זה אוצר אחד, אבא שמיים אוצר שני, ואנחנו פה בני אדם במרכז אוצר שלישי או ראשון, לא משנה איך שאנחנו סופרים את זה, אבל שלושה אוצרות יש לנו, זה משהו נהדר. שאיפה עם האדמה, מאבא שמיים, וחיבוק לנו בני האדם שאנחנו פה באמצע. תודה, תודה, תודה רבה. איזה כיף. עכשיו בואו נביא את שני הצפה, ונהיה נסיגת הקוף. הקוף גונב משהו, הוא גונב בננות בשבילנו, ומביא לנו את הבננו. נסיגת הקוף בורח. כך קוראים לזה בסינית לתרגיל הזה. אצלנו אנחנו קוראים לזה נחיתת נתיבה. אני נוחתת אצלכם. טוב, רק באוקטובר מצטערת, אבל אני נוחתת בהרבה מקומות. ביום שישי אני נוחתת בפלורידה. אני הולכת לבקר את הבנות שלי ואת הנכדים שלי. איזה כיף. יופי לנו. ועכשיו, תרגיל מספר 6, אנחנו עוטפים מפה. פל של אור, מסובבים את הידיים ומרימים המון אור ונותנים לכל היקום את כל האור שלנו. השאיפה נהדרת,
ונשיפה טובה. אז שוב פעם תרגיל פיזי מאוד טוב, זה זה שמירה רבינוביץ' המורה שלי אהבה הכי הרבה, כן. שאיפה ונשיפה, וזה לא רק תרגיל פיזי, נכון? שכל הגוף שלנו מתמתח ונושם טוב טוב טוב, אבל זה גם תודעתי. אנחנו מביאים אור, אור לגויים ואור לכולנו, כן, אור לכל העולם. זה כיף, שאיפה ונשיפה. יופי להם, ועכשיו בוא נביא שינה. צד כן, עד אין סוף, תרים את העקב האחורי, ושאיפה, ונשיפה, תחזירו אליכם. צד שני, שאיפה, ונשיפה. ובגוזה, הפוקפה בשמיים, שבא לך, אל תשכח, יש לי שיר בשמיים, גור לך. ובגוזל, חתוך את השמיים, ולאן שבא לך. רק אל תשכח, יש נשר בשמיים, ובכל. זה מספר 7, מספר 8 שאתם נורא אוהבים, זה הירח. הנה, משתקף לנו פה במים, יש לנו פה מי צ'י, אנחנו עומדים בנהר של צ'י, אוקיינוס של צ'י, ומרימים, תופסים את הירח. שואפים ומסתובבים הצידה, מותחים את הגוף הצידה ותולים את הירח ברקיע, ואז מורידים אותו בנשיפה בחזרה למים. צד שני, ריח יא ירח מהסידה, בלבלת בטובים, צרות לנו חביבי בלעדיך, יא ירח, בבקשה תפסיק. יופי לנו. יופי, ועכשיו הידיים שלנו מלאות בצ'י, ואנחנו נותנים אהבה לכל החברים, לכל העולם. מדיחה טובה לידיים, ואיזה יופי, גם תרגיל טוב. מדיחה טובה, ומוסרים אהבה. כמו שאמרתי לכם, שיקונג, הוא לא רק תרגיל פיזי, זה לא כל כך פיזי, אבל הוא גם תרגיל תודעתי וגם תרגיל עם אהבה. זה מה שזה, נכון? ממש נהדר. כן. לכן יש לנו שלושה מרכזים, פה זה הפיזי, שיקונג הפיזי, פה זה האהבה שלנו ופה זה התודעה שלנו. הרבה מהתרגילים יש לנו פעילים. יופי, עכשיו רגל קדימה ורגל אחורה, תרימו עקב, תרימו בוהן, ושוב פעם אפשר להביא שי מעין האדמה, אבא שמיים, אלים, השפה, השפה, תחליפו רגליים, שוב פעם תרימו עקב, תרימו בוהן, ועכשיו בואו נעשה את זה אחרת. שאיפה ונשיקה לשכמות, נשיפה וחיבוק לאוהבים שלנו. שאיפה ונשיפה. יופי. ועכשיו ככה. ועכשיו אנחנו נותנים אגרופים, סיבוב טוב לזרועות שלנו. אתם יודעים שזה מספר 14 אמנם אצלנו, אבל אני מבין שאני נורא אוהבת לעשות דווקא את הנחש במקום התרגיל הזה, אבל לא חשוב, מדי פעם טוב לעשות גם תרגילים שלמדתי ממירה. ועכשיו הציפורים, מספר 15 זה הציפורים. ציפורים, לה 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 לה
לה לה לי לה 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 לי לה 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 לה. אם קשה לכם להרים את שתי הידיים, תעשו הצידה. אלו ציפורים. יופי, יאללה. במספר הבא זה גלגל ענק. יש לנו פה גלגל ענק, שאיפה ונשיפה. שאיפה וזה שיר. יש גם שיר על זה, גלגל ענק, אבל אני צריכה גם ללמוד אותו. שאיפה ונשיפה. שאיפה. יופי לנו, נברח קצת מלידה. אוקיי, ועכשיו בואו נעשה קצת את ריקוד הבוהן מול הנקה. תעשו לשני, כן, הבוהן רוקדת לה, כן, גם הברך מעליה רוקדת, והידיים מעליה רוקדת, גם צד שני. זה תרגיל ראשון של המאסטר לול, קוראים לזה נתיב הדרקון, The Dragon's Way. גם תרגילים טובים יש לו, תרגילים שאני הרבה פעמים מראה לכם, עוד יותר. ובואו נעשה גם את התרגיל הזה, מרימים ברך וזרוע. אפשר לפסוע, קדימה, אחורה, הצידה, איך שטוב לכם. ומי שלא יכול לרדת בדרכיים, אפשר לעשות רק, כן, מהידיים, כל יד לחוד, שתי ידיים ביחד. אפשר גם קדימה, אתם יודעים שאני תמיד אומר לכם שקדימה, אני לא כל כך אוהבת, כי יותר בריא אחורה, יותר טוב לגב שלי. והזכרתי ברכיים, אני נזכרת גם לסגור את הרגליים ונשים ידיים על הברכיים ונעשה סיבובי ברכיים. תרגיל מצוין לברכיים שלנו. גם אפשר לעשות איזה 10 סיבובים בכל כיוון, גם בצד השני, כמה שאתם רוצים. וגם אפשר לפתוח את הרגליים ולסגור אותם. זה גם תרגיל טוב לברכיים. וזה יופי. וגם תרגיל לסגור, זה כיף. יופי לנו. ולא עשיתי לנו מורידת מהעיניים, רק שנייה. ואפשר לעשות גם את התרגיל הזה, שמזיזים, מרימים את העקב, ומרימים אותי כל כך טוב. אני רוצה קצת שתראו אותי קצת יותר טוב. שקשה, אבל... ככה. ומומן תעקב בצורה כזאת, זאת, זאת, אפשר גם את הציפורניים קדימה, את הבעונות קדימה, וגם נעשה שיבור משקל, ומומן את הברך, עושים סיבובי שוק. תרגיל מאוד טוב שיבור משקל, וגם טוב נגד בריחת סידיים. ממש טוב נגד בריחת סידה, נגד אוסטיופרוסיס. מאוד חשוב לעשות את זה. אסור לעשות את זה. ואתם יודעים שגם התחלנו לעשות קצת את נתיב הדרקון, אז שם יש תרגיל דומה גם כן, מרימים ברך, אחת, קדימה ואחורה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. ולשנייה, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4. יופי לנו. אז זה מנתיב הדרקון של מאסטר לול. כן. בואו נעשה את התרגיל שאני הכי הכי אוהבת. יד למעלה, יד למטה, מרימים את העקב, כאן של יד היד של למטה. נותנים לשכמות שלנו להתנשק, שואפים אוויר טוב, ואז נושבים קדימה.
העלים חולפים מעל הכפר, הגורים הולכים אל הנהרים, עוזבים עפים אל הדרום החם, מתי מתי נהיה גם אנו שם? העלים עפים עוזבים אל הדרום החם, מתי מתי נהיה גם אני שם? שוב מתחממת. יופי לנו, שוב אני מאחלת קצת עוברת ביצה וביצה. בואו נעשה את ההילה, כן? ידיים פה למעלה, ולסוס והילה. אנחנו משה רבינו, נשים סיבובי הילה. צד השני, יופי. נדע. אוקיי, נכין, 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 ובואו נעשה את העם. עושה שלום לבו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו, אמרו אמן, יעשה שלום, יעשה שלום. שלום עלינו ועל כל ישראל, יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. ובואו נעשה עכשיו, נמשיך הלאה, נשאר תרגיל שלוש של נתיב הדרקון, מרימים עקב, מסובבים קצת הצידה, מורידים טיפון את הדקה. שוב חוזרים חזרה. אחד, שניים, שלוש, ארבע. אחד, שניים, שלוש, ארבע. אחד, שניים, שלוש, ארבע. אחד, שניים, שלוש, ארבע. זה היה תרגיל מספר שלוש. מספר ארבע. זה גם כן, זה כמו של הנחש, וכמו שמספר ארבעה שעשינו כך עם הזרועות, פה אנחנו צועדים, עקב קודם קדימה, ואז היד באה קדימה ועושה את האגרוף קדימה, ופה אנחנו שמים את הזרוע. זה תרגיל שלישי שאותו דבר, נכון? כמו שעשינו קודם, את הנחש שלא עשינו היום, כן. שלוש, ארבע, רגע שנייה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע. אחד, שניים, שלוש, ארבע. אחד, שניים, שלוש, ארבע. יופי לנו. אז ראינו את האגרופים, נכון? עשינו כמה אגרופים כאלה. מה שלמדתי מנירה רבינוביץ' זה סתם ככה אגרופים ככה צידה. הנחש, שאתם יודעים שאני אוהבת את הנחש גם כן, ככה, זה נהדר, כי גם אתכם את הרגל פה, וגם היד זה בערך אחת מתרופפת. אז יש לנו שלושה תרגילים שעושים את אותו דבר, קודש של הזרועות, אבל יש גם פה שזה גם טוב לרגליים. אני רואה את התרגיל הזה הכי הרבה, את הנחש הזה. והיום לא הבאתי את המוזיקה של זה, אבל נשים את המוזיקה. אולי גם אתם תלמדו לשיר את השיר הזה יום אחד, נשיר אותו כולם. הנחש מגן עדן אשר נענש. שיר נורא נחמד, שיר נורא יפה. יופי לנו. ועכשיו, איך אני אשב ונעשה את המדיטציה שלנו. ננסה לראות, אולי נעשה. אולי נעשה גם את התרגיל הזה. אה לא, יש תרגיל אחר שנעשה. עקב קדימה, יד קדימה, ואז אני אלך אחורה. ומסתכלת על הזנב, ועוד תרגיל אחד שאני מסתכלת על הזנב שלי, חוזרת חזרה. רגע שנייה, קדימה, יד מולה, קדימה, ואני מסתובבת הצידה, מסתכלת על הזנב השני שלי, הדרקון מסתכל על הזנב, אתם יודעים שיש לנו כמה תרגילים כאלה, זה נחמד, כן. אחד, שתיים, שלוש, ארבע. אחד, שניים, שלוש, ארבע. יופי גם.
ועכשיו נעשה את התרגיל הזה שאנחנו פשוט דופקים פה על מרכז כף הרגל כאן, בצד, שזה פה העמוד השדרה שלנו, כן? גם דופקים נחמד. יופי לנו. אוי אוי אוי, ועכשיו אולי נעשה עוד אחד לפני שנשב. נכניס את הגרונות פנימה, כן? נשאף אוויר. ונצלול במים, הדרקון צולל במים. שואפים אוויר וצוללים. שואפים אוויר וצוללים המים. יופי, אז בואו נשב עכשיו. ונעשה את המדיטציה שלנו, כן, ואחר כך נפתח שוב פעם את הרמקולים ותוכלו לדבר כמה דקות. אוקיי, תפילנו, עצמו עיניים, אתם יכולים לשכב, לשבת, איך שטוב לכם, לעצום עיניים, כן, ולהתרכז בטוב, רק חבר'ה, כן. ולהתרכז בהודיה, ובאהבה, ובנושא אחד מיוחד, למי שיש מוזיקה בבית, אתם גם עושים מוזיקה יפה, כדי להירגע, אתם צריכים להיות ברוגע, דבר חשוב להיות ברוגע, רוגע רוגע זה הדבר המידה, אדוני שמדיטציה, זה השם של צ'יקום, צ'יקום זה מדיטציה בתנועה, כל מה שעשינו עד עכשיו זה היה מדיטציה בתנועה. עכשיו סוף סוף אנחנו יושבים ולא עושים תנועות, רק נחים. ונושמים עמוק עמוק, תנשמו עמוק עמוק. ותוציאו את האוויר, כן. ותרגישו את האהבה לעצמכם, חבר'ה, ואהבת לרעך כמוך. חבקו את עצמכם. חשוב לאהוב את עצמנו, ואז תוכלו לאהוב את הרעים שלנו. להיות בהודיה, זה משהו חשוב תמיד, להודות לאלוהים, להודות להורים שלנו, לחברים שלנו, למשפחה, לעצמנו, גם אם אתם לבד בבית, תמיד תתרגשו בתמונה אחת בלבד שאתם עושים את העיניים. תמצאו איזו תמונה שאתם אוהבים. עושים את העיניים וחושבים על הילדים שלכם. על הירח, על השמיים, על מה שאתם עושים. תמונה יפה שאתם אוהבים. להתרכז רק בה. ממש הרבה עזבו כבר, טוב, לא נורא, שמחה שהגעתם, כן. שלום ראי, הגעת מאוחר קצת, נכון? כן, קצת. לא נורא, לא נורא, הכל בסדר. אז אני עכשיו, אני אפסיק עכשיו את ההקלטה שתוכלו